איך משחקים עם חתול? אז אנחנו לא באים ושמים לו את הצעצוע מול הפרצוף. אז אני עכשיו ציפור. כדי להתנהג כמו טרף, אנחנו צריכים לחשוב כמו טרף. וטרף זז בחלל עד שהוא מוצא מקום מסתור. הוא ירוץ ממקום למקום, יעצור ויחפש מקום להסתתר בו. וכשמגיע טורף אכזר, הוא מיד ימלט למקום אחר. המשימה שלכם בהתחלה הוא לא להתאפס ולנסות לברוח. חלק מהטורפים, כלומר החתול שלכם, ייקח להם שניות להגיב, אבל חלק מהם יהיו קצת יותר אדישים. תחשבו על תום וג'רי. ג'רי היה משגע את תום, ואיך שתום היה מגיע לתפוס אותו, הוא היה בורח. כמובן האנרגיה יורדת עם הזמן וצריך להאט את הקצב. אך העיקרון נשאר אותו עיקרון, להחביא ולברוח. רק קצת יותר לאט כמו הטרף הפצוע. צר לי לאכזב אתכם, אבל במשחק הזה נועדתם להפסיד. תיתנו לחתול לתפוס אתכם. תתפסו כדי שהוא יהיה גאה בעצמו. נקודות בונוס אם הם מקבלים חטיף אחרי. ואחרי משחק הזה גם לכם מגיע חטיף. עכשיו גם אני התעייפתי.